שלום תלמידים יקרים, אני ציפי פחמני, המורה למדעים. היום אנחנו נלמד איך אנחנו זהו להפעם. נמשיך בשיעור הבא. יש לי תיק גדול שיש לו נפח מאוד גדול, ובתוך התיק יש עוד תיק יותר קטן שיש לו נפח יותר קטן, ובתוך התיק יש עוד תיק קטנצ'יק שיש לו נפח קטנצ'יק. שאלה מצוינת, יורם. ובדיוק תשובה לשאלה הזו חיפש המדען ג'ון דלטון. מי? ג'ון דלטון. הוא טען בפני כולם שחומר בנוי מחלקיקים קטנטנים בלתי נראים הנקראים אם כן, התשובה לשאלה שלך, יורם, היא... חומר מורכב מאטומים. נכון מאוד, שירה. אתה יודע מה אתה אוכל? בטח, זה כריך עם גבינה צהובה וחסה. הוא כתוב שאתה אוכל אטומי מימן, אטומי פחמן ואטומי חמצן. ועכשיו אתה שותה אטומי חמצן ואטומי מימן? שיו, מה זה? איזה יופי! תחזיק! הדרך אל האוצר מתחילה במולקולה. אוצר. המולקולה שלי! היא שלי! היא שלי! יופי, עכשיו תראה מה עשית! אני לא עשיתי... זה בטח... זה החומר הנוזלי? זו בטח מולקולה של... זאת מולקולה של מים! זו מולקולה של מים! הבנתי! זאת מולקולה של מים! האם אור הוא חומר? האם לאור יש מסה? האם לאור יש נפח? כן? לא? לא, רגע, אני יודע את התשובה, אני יודע את התשובה, בשנייה האחרונה, כן יורם. הוא לא חומר, הוא לא חומר. שירה, השאלה הבאה. האם זמן הוא חומר? זמנך עבר. יורם. כן, אני יודע את התשובה. זמן הוא לא חומר. נכון מאוד. האוצר! וואו! יש פה עוד אוצר! שירה, זה בשבילך! תסתכלי!